אתה רוצה את הקפה, נו! יופי, תן בראש, יופי! יופי, תתכופף! הנה, כמו גבר. סלול, יעלו! תתכופף, יא ניגר! איזה סטלן! שימו לב, שחיית 100 מטר. היי, זה לא בריא, תגידי לו. הוא יחטוף גם נפש. כמה בסך בוא. במתי, אני רוצה פה לחיצת יד. וואלה, דמתי עמד לך כל הדרך. בסוף ביטלנו את ההתערבות. הודה שבסוף ביטלו. כן, ביטלו?